אני מבקש לפנות בזה לאחינו בני ישראל שבכל רחבי הארץ, בפרט הצעירים. הלב של כולנו כאוב ושוטט דם על הצער הגדול של ההתקפות, מה שעושים היום ליהודים, הטילים שנורים, ילד בן 5 שנפגע מרסיס, ההתקפות, הלינצ'ים שיש ביהודים. אבל אסור לנו חס ושלום לרדת גם כן לרמה הזו, לשפל הזה. אנחנו צריכים לשמור על היסוד הגדול שחז"ל לימדו אותנו, שאת כל ההנהגה של הסדר הטוב צריכים להשאיר לידי הכוחות הממונים על העניינים האלה. חז"ל לימדו אותנו ומתפלל בשלומה של מלכות, שאלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. ואסור לנו להגיע למצב כזה של איש את רעהו חיים בלעו. צריך גם לזכור שעדיין לא באה הגאולה, משיח עדיין לא בא, אנחנו מצפים לו, אבל כל זמן שלא הגיע, עם ישראל הוא כבשה בין 70 זאבים. אסור לנו לעשות דברים שישמשו חלילה כדלק אצל אויבי ישראל בכל העולם, שבמקום שיראו את כל מה שעושים לנו, כל כך הרבה צער ונזק לעם ישראל, יקחו איזה קטעים מפה ומשם של התפרצויות, של כאב, של זעם, של מעשים אכזריים שלא שייכים לעם ישראל, ואותם כך להציג בכל רחבי העולם, דבר שיכול לגרום להתעוררות גדולה של אנטישמיות, של שנאת ישראל, של סכנת נפשות של ממש. אסור לנו לסכן שום יהודי, גם אם רוצים להביע את הזעם ואת התסכול, אבל ללכת ולהקות ערבים, גם לא ברור שמדובר באדם שהוא שונא ישראל, יכול להיות שהוא אזרח מן השורה, יכול להיות אזרח תמים, יכול להיות שהוא עצמו מסייע לשכניו. נכון, יש ביניהם הרבה אכזריים, הרבה רעים, הרבה אנשים שרוצים לראות דם יהודי נשפך, אבל אנחנו צריכים לשמור על רמה של עם ישראל, שהם בגדר רחמנים, והכל להשאיר את כל הטיפול בתחומים האלה בידי רשויות החוק, שיעשו את מלאכתם, וגם אם יש טענות על הזנחה ושלא באים ולא עושים, אבל אסור לקחת את החוק לידיים. ועד רבה, צריך בתקופה הזו להתעורר מההיבט הרוחני, שכל אדם יעשה חשבון עם עצמו, במה אנחנו יכולים לתקן את עצמנו. הייתה שנה של בחירות רבויות בשנאת אחים, בשנאת חינם, ולא פלא שאלה התוצאות. יש יסוד גדול ביהדות שכל פעולה שאנחנו עושים כאן בעולם הזה, יש לה השלכות בעולמות הרוחניים, ואז זה יורד לעולם. וכשהיה כאן ליבוי של שנאה וסכסוך בין יהודים, אז רואים אחר כך את כל האסונות שבאים, אם זה במירון, ולאחר מכן מה שקורה עכשיו. לכן מה שצריך להתחזק כעת זה יותר באהבת חינם בינינו, בין יהודים, לתת, להעניק, לוותר, להבליג, וגם במה שיש לנו כאב בלב כנגד אויבינו, לא אנחנו האזרחים ניקח את החוק לידיים, נשאיר את הדבר לידי רשויות החוק. וירצון שהזכות של ההתגברות והחסדים בינינו והיצרים, שלא ניתן להם שישלטו בנו, אלא אנחנו נשלוט בהם, זהו גיבור הכובש את יצרו, גם כשהלב כואב ושוטט דם, לדעת את הגבולות. ובזכות זה שהשם ישמור ויגן על עם ישראל בכל מקום שהוא, וההתחזקות וההתעוררות בלימוד תורה, במצוות, באחדות, באהבת חינם בין עם ישראל, יביא את הגאולה העתידה במהרה, אמן.